הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת ויצא עמודים קלמד, קלמד א' וקלמד ב', מאמר ברכות לראש צדיק. אנחנו נמצאים בסוף עמוד קכ"ט באות שכ"ג. רבי יסא זוטא, הווה שכיח קמיה דרבי שמעון, אמר לי, היי דכתיב ברכות לראש צדיק. לצדיק מבעלה, מה היא לראש צדיק? אמר לי, ראש צדיק, די עטרה, קדישה. והוא כמוה, תו ראש צדיק, די יעקב. תו נטיל ברכן, ונגיד לו לצדיק. ומתאמן, הסדריקו לכל איבר. ומתברכן כולו אלמין. עוד שין כף ג' הסולם. רבי יסא זוטא, יסא הקטן, זוטא זה קטן, היה מצוי לפני רבי שמעון. אמר לו, שאלה, זה שכתוב ברכות לראש צדיק, אמרנו לעמוד קלמד, היה צריך לומר לצדיק, כן? למה הוא הוסיף? למה כתוב? לראש צדיק. ענה לו רבי שמעון, ראש צדיק הוא עטרה הקדושה. דיינו עטרת היסוד. זה נקרא ראש צדיק. ובאירוע, עוד ראש צדיק, זה יעקב. שהוא תפארת. והגוף, וגופו ונקרא ראש צדיק. ושוב, שהוא מקבל הברכות, הוא משפיע אותן לצדיק. דיינו אל היסוד, התפארת מקבל ומשפיע על היסוד. שנקרא צדיק. ומשם נזרקים לכל צד. דיינו, לימין, ושמאל שבמלכות, וכל העולמות מתברכים. אולי כדי להבין את זה יותר, צריכים לראות מה קורה בעולמות. מה שקורה בעולמות הוא כך. זה לא שרשרת. דיינו, הכל מתחיל מהאחדות העליון שנקרא מעציל. המעציל תמיד מתפרט לשתיים, לפחות, אבל התפרטות היא לשתיים. כי מהמעציל לבחינת גוף, הוא נפרד לשניים. התפקיד של השניים לבוא לאחד. ואז כשהוא בא לאחד, אז האחד הזה, הוא עוד פעם מתפצל לשתיים, כי הוא נהיה מעציל. מעציל של התחתון יכול להיות רק אחרי שהשניים מהעליון מתחברים לאחד. ולכן הכוח של המעציל הוא תמיד האחדות שנובעת מהשניים. אחר כך מה קורה? נוצר קו בין כל הקווים האמצעיים. ואז נוצרת רציפות בין המעצילים ובין הפרטים שמתחברים מהשניים. ואפשר לקרוא לזה גם דעת דעת, אולי זה ראש, דעת,
תפארת ויסוד. אם נקרא את הראשי תיבות, זה נקרא דתי. מה זה אם כך אדם דתי? אדם שמתעסק באחדות. דהיינו בחיבור של השניים, אבל יחד עם זאת גם בפירוט. לא רק באחדות, גם בפירוט של אותה אחדות הלאה. אז זה אומר, ויעקב תפארת וגופה ונקרא ראש צדיק, משום שהוא מקבל לברכות ומשפיעות על הצדיק. דהיינו על היסוד, שנקרא צדיק. אז הוא נקרא ראש צדיק. ומשם מזרקים לכל צד, דהיינו לימין ושמאל שבמלכות. וכל העולמות מתברכים, אותה מלכות שעוד פעם מתאחדת לאחד. קיצורו של דבר, הוא שואל אותו, למה כתוב ראש צדיק? שכתוב צדיק. הוא אומר, כי צדיק זה לא מספיק, הוא צריך להיות בחינת ראש. איך? הרי שהוא מתאחד, מאחד את הכל לדבר אחד. הגוף נותן, לבחינת היסוד, היסוד הופך להיות ראש. כמו זה שמשפיע על הנוקבה. אבל איך הוא משפיע על הנוקבה? כמובן על ידי זיווג. ואז יש זיווג, והוא משפיע על הנוקבה. ואז הנוקבה צריכה להתפרט, לתת את זה לתחתונים. אז מה היא רוצה ממנו? הנוקבה, מה היא רוצה מהזכר? את החסדים, את הזרע. מה היא צריכה להביא? את התשוקה. שין כף דלת. אבל הוקימנה ברכות לראש צדיק. צדיק יקרי, הרו אתר דברית. זה מיני נפקין מבוין לבר. נוקבה דקיסטה דחמרה נפיק מיני יורשה, כך ראש צדיק. הרו אתר כד עזריק מבוין לנוקבה, יקרי ראש צדיק. צדיק יהיו ראש, בגין דחול בירחל בי שעריה. אבל, שין כבדל את הסולם, אבל בערנו את הכתוב ברכות לראש צדיק. שאותו המקום שהוא ברית נקרא צדיק. שממנו יוצאים מעיינות לחוץ. כי הנקב של הקד, מעניין זה, הנקב של הקד, שדרך שם שופכים היין, הוא ראש הקד. כך, ראש הצדיק. בעת שזורק מעיינות לנו כבר נקרא ראש צדיק. דהיינו יסוד. הצדיק הוא ראש. למה? משום שכל הברכות שורות בו, הוא מושפעות ממנו. אם הן מושפעות ממנו, אז הוא זה שקולט את היחד ומשפיע על הרבים. קולט את הפרטים, עושה מחשבה מתוך הפרטים לבוא לכלל, ואת הכלל הזה הוא פורט אחר כך לעוד פרטים. זה נקרא צדיק. שין קפה. תודה רבה. תו, ההוא ברנש דזכי למינטה, עוד קיימה קדישה, ועביד פיקוד ידי הורידה, צדיק יקרה. הוא מרשי ועד רגלוי, אחי יקרה. וחד מיכן נגדי ללמה, שריין הרשי, ומיני קיימה, מיכן ללמה, מבנין קדישין זכאין דיוקים. יש לפרש, כי אדם ההוא שזכה, לשמור ברית קודש, הוא מקיים מצוות התורה, נקרא צדיק. אז מי נקרא צדיק? מי ששומר על ברית קודש ומקיים מצוות התורה. הוא מראשו ועד רגליו הוא בחינת צדיק. זאת אומרת, לא רק מקום אחד בו, כל הפרטים שבו. ועליו אמר הכתוב, ברכות לראש צדיק. כי כאשר הברכות נמשכות לעולם, הן שורות על ראשו, וממנו נמצא את הברכות בעולם, דהיינו בפרטים. בבנים קדושים וצדיקים שהוא מעמיד, שם הנובעים ממנו. כמו הציור שציירנו. לוקח את הפרטים, מביא אותם לכלל, מהכלל פורט אותם לעוד פרטים. מה התפקיד של הבנים? לבוא לכלל. עושים מזה ראש ופורטים לעוד פרטים. שין כפה. רבי יסה, תושיל ואמר. כתיב, נער הייתי, גם זקנתי. היקרא הוא כמו דסרו דאלמה אמרו. איו אמרו בכור בתא. יתיר ממה דחש לי מני נשא. אמר לי, ברי, יא אותו. דאה בייחוד הקדיש היתמר, נער הייתי, גם זקנתי. עוד שאל רבי יסע. אמר,
כתוב, נער הייתי גם זקנתי. וגומר. מקרא זה ביארו, ביארו ששרו של עולם אמרו, כנראה מתת. והוא אמרו בחוכמה רבה יותר ממה שחושבים בני אדם. והכן רצה להבין ביאורו. ביאורו של מה? של נער הייתי גם זקנתי. אמר לו רבי שמעון, בני, כן הוא. בני, כן הוא. באמת כמו שאתה אומר, שיש בכתוב הזה חוכמה רבה, כי על כן הייחוד הקדוש נאמר, על הייחוד הקדוש נאמר, הכתוב, נער הייתי, גם זקנתי. אם כך צריך להסביר, מהו הייחוד הקדוש, באומרו, נער הייתי, גם זקנתי. כי הוא אומר שזה ייחוד קדוש. עברנו לעמוד של כף זין, ואחרי, עוד של כף זין עמוד כפלה מדל, ואחרי הוא, ולא ראיתי צדיק נעזב, דאו שבח דירודה, ולא השתקח יום ולא לילה, דה הלילה בי השתקח תדירה, וצדיק אחיד לילה ואחיד לתתה. אומר, וכן הוא ביאורו. מה ביאור של נער הייתי גם זקנתי? הביאור שלו, ולא ראיתי צדיק נעזב. זהו שבחו של ייחוד זירנפין בנוקבה. ללמדנו שאינו נמצא יום שהוא זירנפין בלי לילה. איך זה מלמד אותנו? זה מלמד אותנו כך שהזיווג הוא קבוע. לא יכול להיות הזכר בלי נקבה. כי הלילה נמצא דבוק תמיד ביום. דהיינו, תדיר דלא פסיק. רק זה שהוא קיים, כן? הקיום שלו תדיר דלא פסיק. דהיינו, זירנפין בנוקווה, והצדיק שהוא יסוד, נאחז למעלה בזירנפין שהוא יום, ונאחז למטה בנוקווה שהיא לילה, שזה סוד הירוד השלם, בזיווק תמיד שאינו נפסק, מהיסוד עם הנוקווה. ולכן היסוד הוא צדיק. וברגע שהיסוד הוא בזיווק תדיר עם הנוקווה, אז לא ראיתי צדיק נעזב. הוא תמיד בזיווג עם הנוקווה. מה הוא מבקש? מה? כן, אז איליה שואל, הוא אומר, זה לא כל כך מובן לנו מה הפירוש. הרי היה צריך לענות לו, אני ראיתי גם זקנתי. אז מה הוא עונה לו? אמר לו, ולא ראיתי צדיק נעזב. מה זה נער הייתי וגם זקנתי? זאת אומרת, זה ייחוד הקדוש. זה הייחוד הקדוש, נער הייתי. גם זקנתי, זה הייחוד הקדוש. למה? הוא אומר, מה אני לומד? זה מה הפסוק הבא. ולא ראיתי צדיק נעזב. מה לא ראיתי? שהצדיק, שהוא היסוד, הוא נעזב, אלא הוא תמיד בזיווג, תמיד בקשר עם הנוקווה. ומה הוא עושה אחר כך? וזרו מבקש לחם. מי זה לחם? הנוקווה. מי זה זרו? מה שיוצא מהיסוד. זה נקרא זרו. הוא תמיד מבקש לחם. ג' הוויות. משהו שהוא תמיד בזיווג. אולי נסביר קצת יותר אחר כך, נראה. שין כפחת. וזרו מבקש לחם. מהי הוא... אלא בשעת הדזרק והתנגיד זרה, לא טבע לנוקווה, זה היה בעדי שריה. זה לא התפרשה מיני לאלמין, וזמין היא לגבי, זה הזרה לא נגיד. אלא בשעת הדנוקווה זמינה, ותיאוב תרבייו, כחד בדיבוק אחד, זה לא מתפרשה. ועלדה לא הצטריך למית בעלה. שין כפחת. וזרו מבקש לחם. שואל, מה הפירוש שזרו מבקש לחם? ואומר, בשעה שמשפיע הזרע והוא נמשך, אינו תובע ומבקש הנוקווה. למה? כי נמצאת עמו. כי אמה בזיווג שאינו נפסק לעולם והיא מוכנת לו. כי הזרע אינו נמשך רק
בשעה שהנוקבה כבר מוכנת לו. ותשוקת שניהם כאחד. ככה צריך להיות. מתי נמשך הזרע? רק שתשוקת שניהם כאחד. בדפיקות אחת שאינו נפסק. ועל כן, אינו צריך לטבוע או לבקש אותם. באור הדברים. כי בית חוכמות הן בעולם הצילות. א', חוכמה אלה שבעריך. ב', חוכמת אתה שבנו כבר. מה עם כל השאר? אומר, בכל המדרגות שבינתיים. אין בהן חוכמה. וזה סוד השתרקות זירן בניהלנו כבר. כדי שישתלם על ידה בערת חוכמה. כי הוא יש לו חסדים. ואנו כבר משתוקקת לזירן בין. כדי לקבל ממנו זרו. אז למה היא משתוקקת אליו? כי ההשלמה שלה היא ממנו. ולמה הוא משתוקק אליה? כי ההשלמה שלו היא ממנה. היא רוצה את זרו שהוא חסדים. כי חוכמה, בלי חסדים, הוא חושך וכיפון. אז ודאי שהיא רוצה ממנו את החסדים. ונמצא סוד הזרע שהיסוד לזירם בין המחולה צדיק משפיע על הנוקבה, הוא חסדים. זה שכותב, בשעה, דזרה, אם התנהגת זרה, בשעה שהצדיק משפיע הזרע, שהוא חסדים, לא תאבה לנוקבה. אינו תובע לקבל את הערת הנוקבה שהיא חוכמה. ואומר על זה בית העמים. למה הוא לא מבקש? הרי אמרת לי שהוא רוצה את החוכמה. למה הוא לא מבקש אותה? אז הוא אמר לנו כבר למה. כי היא תמיד אצלו. היא מוכנת לו. כך הוא אמר קודם. אז הוא אומר, בית העמים. א', כי אנו כבר נמצאת עמו. בזיווג דה לא פסיק. תירוץ אחד. שפירושו. שזון מלבישים את אבא ואמא. אילאים. שזיווגם של אבא ואמא הוא זיווג בקביעות העולם הצילות, הוא זיווג תדיר דה לא פסיק. במה? בחסדים מחוסים. מחוכמה. אך כן גם זיווגם של זון הם אינו פסיק, הוא צריך להגיד אינו פסיק, נפסק. והם גם מבחינת חסדים לבד, כמו אבא ואמא. ולפיכך, אין הצדיק רוצה אז לקבל להערת חוכמה מן הנוקבה. זה הבחינה הראשונה. כי כשהיא מוכנת אצלו, תמיד, כמו פת מוכנת בסלו, אז יש לו חסדים. אז הוא לא צריך לדרוש אותה, היא איתו. בית, וזימנה, הזמינה היא לגבי דעזר, לא נגיד, אלא בשעת הדנוק וזמינה. אומר, כי כבר נכלל בהערת הנוקבה, כי אין זרון נמשך אלא בשעה שם כבר מוכנת לו. אומר, בסדר, הבנתי במצב של זיווג תדיר דלא פסיק, אבל מה כשיש חוכמה וזיווג פנים ופנים ביניהם? מה, הוא לא רוצה את אהבתה? הוא לא רוצה את החוכמה ממנה? הוא לא צריך לדרוש, אולי הוא רוצה, אבל הוא לא צריך לדרוש. למה? כי היא מוכנת לו, היא רוצה את זה גם. זאת אומרת, לא צריך בכוח לקחת כלום. או שממילה הם נמצאים ביחד, זה זיווג של חסדים, או שזיווג דה חוכמה, צריך רצון של שניהם. לכן, כי אין זרון נמשך, אלא בשעה שאנו כבר מוכנת לו, וכבר נכלל בהערתה. ממילה הוא נכלל בהערתה. ממילה רוצה בזיווג פנים ופנים. לא צריך לדרוש. אז מתי הוא צריך לדרוש? הזכר. בקטנות או בגדלות? מתי צריך לדרוש? הוא לא צריך לדרוש. לא בקטנות ולא בגדלות. בקטנות ואפילו בגדלות הנשמה, הוא נמצא ירדת בחל אבא ואמא. ממילא, ממילא היא נמצאת איתו. וחוכמה אין לו מה לבקש, הוא לא רוצה חוכמה. אז אין לו מה לדרוש ממנה את החוכמה. למה בגדלות הוא לא צריך לדרוש ממנה את החוכמה? כי ממילא רוצה לתת לו, הוא לא צריך לדרוש ממנה. היא גם רוצה את הקשר, היא גם רוצה את הזיווג. כן, זרון נמשך.
אלא בשעה שאנו כבר בוחנת לו וכבר נכלל בהערתה. ואתה השתוקות שניהם כאחת היא. ששניהם משתוקים אתה אחר חסדים לבד. כי בקודם הזיווג השתוקק הזירנפין להיכלל מחוכמה ואנו כבר אחר חסדים. ואתה אחר שזירנפין כבר נכלל בחוכמה, אינו משתוקק יותר לחוכמה, אלא בחסדים מלבד. ועל כן הם בדבוקה אחת דלא מתפרשם. כלומר שזהו עצמו אתה, שם בזיווג שאינו נפסק. כי אין אחיזה לקליפות בשפע החסדים שיוצר הזיווג להיפסק. אומנם אם היה חוכמה בהערת הזיווג, לא היה בזיווג דלא פסיק, כי בעת שהתחתונים פוגמים מעשיהם, אחיזה את הקליפה בזיווג זון והזיווג נפסק. אז הטעם שלו, מכיוון שהוא נכלל כבר בחוכמה, לא בגלל שהיא נותנת לו עכשיו, אלא בגלל שהוא נכלל בחוכמה, אינו משתוקק יותר לחוכמה, אלא בחסדים לבד. אז אין השתוקקות לחוכמה, אלא בתוך מסגרת חסדים, ולכן ההשתוקקות צריכה להיות של חסדים. יוצא עם כך, שהחוכמה באה כלוואי. יוצא שלא צריך לדרוש את העושר. אלא, זה צריך לבוא כלוואי, צריך לדרוש את החסדים, והוא בא כלוואי. כי כשאני נמצא במסגרת של עבודה, בחלה בבימה, ממילא לא מחפשים את התענוג, אלא את הקיום, חסדים מחוסים. וכאשר נמצא בזיווג, ממילא החוכמה באה מעצמה, וגם אז צריך לבקש את החסדים. שין כפתת. קיצור, תמיד לחפש עבודה. עבודה והשפעה. אמר לי, ובזים לדגלות עליו, אחי, אמר לי, זרוקתי. ולאו יהיו. אמתי נפיק. קדנו כבר בדיבוק אחד עם דחורה, ואיתם, לא ראיתי צדיק נזר. וזים לדגלות המאי, אומר. אמר לו, הרי בזמן הגלות, אינו כן. לכאורה, קשה. אתה אומר שתמיד יש לו קשר איתה, גם בזמן הגלות, שאין זאת מזיבו גדול או פסיק, רק בית ישראל בארצם, ובית המקדש קיים. אז איך אתה אומר לי שהוא תמיד נמצא איתה, ולא בזמן הגלות, הוא משיב. כתוב זרו, ולא הוא. כתוב זרו, אם זרו היא בקשר. שאינו כתוב, והוא מבקש לכם, אלא מה כתוב, וזרו מבקש לכם. ומתי יוצא הזרע? רק שהנוקבה היא בזיווג עם הזכר. זאת אומרת, כשמבקש, כשאתה אומר שיש זרע וזרעו מבקש לכם, אז הוא כשהוא בקשר עם הנקבה ורוצה בה. כלומר, שאין הכתוב, עברנו לקוף למדבט, אין הכתוב מדבר בצדיק עצמו, אלא בזרעו. הזרע לא מבקש את החוכמה. הזרע קיים רק כשיש חוכמה. אז הוא לא צריך לבקש. שהיא בהכרח בעת הזיווג, ולא בעת הגלות. אז הוא אומר, מה שכתוב בזרעו, ואין זרעו מבקש לכם, או כתוב, וזרעו מבקש לכם, הוא אומר, אם הוא מבקש לכם זרעו, אז כמו שזה לא גלות. לא למר את זה על גלות שאתה שואל אותי רגע, אבל בגלות זה לא ככה, בגלות זרעו לא מבקש. כשמבקש לכם, משהו שגם יש לו את הלכם. שהיא בהכרח בעת הזיווג, ולא בעת הגלות, ושואל. ואם תאמר, הרי הכתוב אומר, וגם לא ראיתי צדיק נזב. לא כתוב ולא ראיתי זרו נזב. כתוב ולא ראיתי צדיק נזב. שם מדובר בו עצמו. ויש לשאול, בזמן הגלות, איך הוא? הרי אז הצדיק נזב, ואין לו זיווג עם הנוקבה. ולא נאמר זרו. שין למד. אלא האחיד לילה ולא נעזב לאלמין. בזימנה אחר. לא נעזב מנוקבה.
אחיד לילה ואחיד לתת אחיד לילה בזימנה דגלותה. בזימנה אחיד לתריסרסית, לטרנסיטרין, לילה ולתתה, ולעולם אינו נעזר. משיב. אלא גם בזמן הגלות, הוא נאחז למעלה בזעיר אנפין. הוא לעולם לא נעזב מזעיר אנפין. אבל כן אומר הכתוב, ולא ראיתי צדיק נעזב. מאיפה הוא לא נעזב? הזעיר אנפין למעלה בגלות. אפילו בזמן הגלות ובזמן אחר. דיינו בית שבית המקדש קיים, הצדיק אינו נעזב גם מנוקבה. שאז הוא נאחז למעלה, בזעיר אנפין. ונאחז למטה, בנוקבה. ונמצא שבזמן הגלות, הוא נאחז למעלה בזעיר אנפין. רק למעלה. ובזמן אחר, דיינו שלא בגלות, הוא נאחז בבית צדדים, למעלה ולמטה. מזעיר אנפין ובנוקבה. ובין כך ובין כך, לעולם אינו נעזב לגמרי. זאת אומרת, תמיד יש עם הצדיק, לפחות ההשקפה. כמה נעזב מצד המעשה, מצד הלב, ההשקפה נשארת. שין למד א', מאמר ויתן אותם בערכי השמיים. כתוב, ויתן אותם אלוקים בערכי השמיים. זהו צדיק. דיינו יסוד. ואף על פי שנאמר ברקיע השמיים. והשמיים הוא זעיר אנפין ולא יסוד. אומנם ברקיע השמיים הוא נקרא ודאי שהוא סיום הגוף. פירוש. השמיים הוא זעיר אנפין שהוא תפארת. ובחינת גוף של הספירות הכולל חגת נהי. אשר יסוד וספירה אחרונה שבו. ונבחן. כמו שהיסוד עומד בסיום הגוף, שהוא זעיר אנפין. על כן מכנה הוא הכתוב ברקיע השמיים. דהיינו היסוד. העומד בסיום השמיים. שפירושו בסיום זעיר אנפין. הנקרא תפארת. וזה, על זה כתוב, ויתן אותם אלוקים ברקיע השמיים. דהיינו ביסוד, שהוא נקרא רקיע כי הוא סוף השמיים. מה רצה ללמד אותנו? שהכל תלוי ביסוד שייתן, שהוא קשור לנוקבה. היסוד, צד הצדיק, קשור לנוקבה תמיד. והזעיר אנפין קשור למעלה, ומהיסוד שם עושים את הקשר לנו כבר. דרך מקום היסוד שהוא מקום הברית. או המקום של אותם חסדים המושפעים. צריך לחפש את הנקודה הזאת בלב האדם. משם אפשר להקיש אותה. שאלה ראשונה. מדוע כתוב ברכות לראש צדיק ולא ברכות לצדיק בלי ראש? שאלה שנייה. מה התשובה של רבי שמעון לרבי יסה על מה שכתוב? לא על מה שכתוב, על מה שלא הבין בביאור של נער הייתי גם זקנתי. שאלה שלישית, מהי הוכחת הזיווג הקבוע בין יסוד למלכות? שאלה רביעית. מדוע אין לדרוש חוכמה, מדוע אין זעיר אנפין צריך לדרוש חוכמה מענו כבר לא באחד אבא ואמא, ולא כשנותן לזרו
של החמישית. מדוע, מהיכן אנו לומדים שגם בזמן הגלות נשאר קשר בין זירנפין לנו כבר? שאלה חששית, מהו רקיע השמיים? עד כאן היום, תודה רבה.